שלום, אני אייל מעוז ואנחנו בחלקה השני של השיחה שלנו על נישואים, גירושים ושימור לקוחות. מי שעדיין לא ראה את החלק הראשון, תמצאו את הלינק באתר בקלות. אז להזכיר לכם, בשיחה הראשונה שלנו עצרנו בנקודה שבה הבנו שרוב החברות היום מייצרות מחסומי יציאה כדי למנוע מהלקוחות שלהם לעזוב ולהעלות את הרווחיות לחברה דרך שימור הלקוחות. ראינו שתופעה דומה קורית גם הרבה פעמים בחיי הנישואים. זה אותם מחסומי יציאה שמונעים מהרבה מאוד זוגות, שאולי לא חווים הרבה שביעות רצון, להישאר עדיין במערכות יחסים שהן פחות טובות עבורם. ולקראת סוף השיחה הצעתי שאולי קיימת אלטרנטיבה. אלטרנטיבה שאני קורא לה דביקות חיובית, כי מחסומי היציאה מייצרים דביקות שהיא דביקות שלילית, היא מצד אחד משמרת את הלקוח, אבל מצד שני מורידה את שביעות הרצון שלו, מורידה את כמות הקנייה שלו ומייצרת הרבה מאוד פה לאוזן שלילי עבור המותג והחברה. ומהי אותה דביקות חיובית שאני מדבר עליה? אז בואו בוא הפעם, במקום להתחיל עם העולם של השיווק, בואו נתחיל דווקא עם העולם של הנישואים. אני אדבר עליי. ועל uh, אשתי. אנחנו נשואים כבר 33 שנה, אין דבר אחד עליי שהיא לא יודעת, uh, ובגלל זה חיי הנישואים שלנו היום מושתתים על התאמה. למה אני קורא התאמה? בגלל שהיא מכירה אותי, בגלל שאני מכיר אותה, בגלל שכל אחד מאיתנו מכיר לעומק, נקרא לזה את הסריטות אחד של השני, אנחנו מייצרים חיי נישואים שהם כבר מותאמים לדבר הזה, מותאמים אחד לשני בצורה מושלמת. זאת אומרת שאני אחזור היום מהצילומים ואני אכנס הביתה ומהשנייה, מה דל... מהדרך שבה אני אפתח את הדלת, מהדרך שבה אני אסגור אותה, היא תדע איך היה לי היום. היא תדע בלי לשאול, היא תדע בלי לדבר, היא פשוט תדע. ואותו דבר אני כלפיה, אנחנו מאוד רגישים אחד לשני, בגלל שנצבר אצלנו ידע לאורך זמן לגבי איך השני עובד. היא יודעת, אני אתן לכם דוגמה אקטואלית מהשבוע שעבר, היא יודעת במפורש, אבל ברמה אינסטינקטיבית להלאה, אם אני טורק את הדלת, האם זה הזמנה לבוא לדבר איתי מהר, או שזה הזמנה לעזוב אותי בשקט לחצי שעה. עכשיו תבינו, הדברים האלה לא יסולאו בפז. זה מה שמייצר מערכת יחסים, שהיא מערכת יחסים שמייצרת המון ערך לשני הצדדים. עכשיו, השאלה היא, האם אנחנו יכולים לייצר את אותו רעיון, אבל בעולם העסקי, אה, מינוס הסקס. כלומר, העצה שלי זה אל תעשו סקס עם הלקוחות, אבל האם אנחנו יכולים לייצר את הקרבה הזאת, שמושתתת על אה, התאמה. ופה בא לקראתנו העולם החדש, העולם הדיגיטלי, העולם של הביג דאטה, שבו יש לנו נתונים. כי בואו בוא נחשוב שנייה, מה בעצם היתרון היחידי שיש לנו כחברה מול הלקוחות שלנו שאין לה מתחרים שלנו, שרוצים לגנוב אותם מאיתנו. היתרון הענק הוא שאנחנו מכירים אותם. אנחנו יודעים מה הם קונים, אנחנו יודעים מה הם לא קונים, אנחנו יודעים מתי הם קונים, אנחנו יודעים מתי הם מתלוננים, אנחנו יודעים מה קרה שבועיים לפני שהם התלוננו. וכמות המידע שיש לנו לגבי הדברים האלה היא כל כך גדולה שאנחנו יכולים לייצר לעצמנו תובנות לגבי מה מפעיל את אותם לקוחות, אבל לא ברמה כללית. אפילו לא ברמה של פלח שוק, שזה כבר נחשב השיווק של העבר, אלא ברמה של קסטומיזציה ללקוח בודד, להבין את הלקוח הבודד ברמה כזאת שאני יכול לייצר התאמה מושלמת, כמו כפפה של המוצר והשירות לאותו לקוח. ואני רוצה לספר לכם על חוויה שהייתה לי לפני תשע שנים, שמדגימה את העניין הזה. אני אחד מתחביביי, אני שחקן פוקר, והמקום שבו אני משחק הכי הרבה זה וגאס. זה המקום בווגה שבו אני משחק הכי הרבה, זה הבלאז'יו. לבלאז'יו יש את חדר הפוקר הכי טוב בעולם מבחינתי, ואני משחק שם כבר הרבה מאוד שנים. עד כדי כך שאני נחשב לקוח VIP בקזינו, ויש לי כרטיס מוזהב כזה מאוד יפה, שמוכיח שאני לקוח כזה. עכשיו, לפני תשע שנים, אני דרך אגב משחק כבר יותר מ-20 שנה, אבל לפני תשע שנים יצא לי גם להיות בבלאז'יו. כלומר, לא רק לשחק שם, אלא גם להישאר במלון עצמו, הייתי באיזה כנס אקדמי, רוב הכנסים האקדמיים מלונות הרבה יותר זולים, אבל פה במקרה זה היה בבלאז'יו, כנס בנושא אסטרטגיה, ועשיתי צ'ק אין לבלאז'יו. אני נותן את ה-ID שלי, את התעודת זהות האמריקאית, אני נותן את הכרטיס אשראי, הבחורה שמה מסתכלת עליי ואומרת, רגע אדוני, אני רואה במחשב שאתה לקוח VIP שלנו, אפשר לקבל את הכרטיס? אני מוציא את הכרטיס, נותן לה, היא מעבירה אותו במחשב, היא אומרת, אדוני, אני רואה שאני יכולה לעשות לך upgrade לסוויטה, זה בסדר? אמרתי, את מתעקשת, זה בסדר, אני מוכן לסבול כל מה שתתני לי. ואז מה שקורה זה שתוך חמש דקות אני מוצא את עצמי בסוויטת חלומות שאתם רק יכולים לדמיין לעצמכם. דבר ראשון, שלושה חדרים, כן? כלומר, יש סלון שאתה נכנס אליו, שהוא ענק שתי קומות, חלונות שמשקיפות על ה... מזרקה של המלון של הוונישן, פשוט מדהים, אוקיי? קומה 17, חדר ימין, חדר שינה יותר גדול מכל חדרי השינה שיש לי בבית, האמבטיה יותר גדולה מ, מהמטבח שלי, כלומר, דברים שאתם לא יכולים בכלל לדמיין, ומצד שמאל של הסלון יש אפילו משרד עם שני מסכים שאתה יכול לחבר את הלפטופ שלך, דבר, דברים באמת יוצאי דופן. פסנתר, פסנתר כנף שלם. ליד החלון. ואני מתכונן כבר, אני מפרק את המזוודה שלי לתוך ארון ענק, פשוט חדר ארונות פשוט מדהים, ולי הייתה מזוודה כזאת קטנה, ופתאום נהיה לי חם. ואני מחפש את התרמוסטט, אני מחפש לנסות להוריד את החום, אבל אני לא מוצא תרמוסטט. בכל המקום הענק הזה לא מצאתי תרמוסטט. אז אני מתקשר למטה ואני אומר להם, איפה הכבאתם את התרמוסטט הזה? אני לא, לא מצליח למצוא אותו. והם אומרים לי, אה, בסוויטות הטמפרטורה ‫נשלטת על ידי המחשב. אתה יכול לשנות אותה לבד בטלוויזיה בתחנה 43, או שאני יכולה לעשות את זה עבורך אדוני. אמרתי לה, אני אטפל בזה, אני פותח תחנה 43 בטלוויזיה, באמת, דרך אגב, על הטלוויזיה היה שלט, שאני יכול להשתמש בתחנה 43 להתאמת החדר, ולא ראיתי אותו פשוט, אני פותח את הטלוויזיה ומתחיל אה, לשחק עם שלושה פרמטרים שנותנים לי להשפיע עליהם, אחד זה טמפרטורה, הטמפרטורה הייתה 72 מעלות פרנייט, שזה הרבה יותר מדי לטעמי, הורדתי אותה ההיטה ל-67 מעלות, זה בערך 20 ו... 21-20 מעלות שלנו. דבר שני שאתה יכול להשפיע עליו זה הלחות, זה היה ב-70 אחוז לחות, אני אמת בינינו, לא מבין למה לחות זה דבר חיובי בכלל, הורדתי את זה למינימום שנתנו לי שזה 30 אחוז, ואפשר להשפיע גם על האיוניזציה של החדר, על כמה החדר מוטען באיונים שליליים, שזה אמור לשפר את הנשימה ולשפר את האנרגיה ולהוריד את האבק. אז מי לא רוצה את זה? ישר העליתי את זה ל-100 אחוז. ועכשיו, במקום חדר מלון גנרי, יש לי חדר מלון שמותאם לי מבחינת הטמפרטורה, מותאם לי מבחינת הלחות, מותאם לי מבחינת האיוניזציה. לפני שירדתי, לה, מכיוון שזה מוקלט אני אגיד לכנס, לפני שירדתי לכנס פתחתי את המיני בר לקחת איזה משקה ולענות לה כמה אימיילים, היו שם שתי שורות של משקאות, קולה, דייט קולה, פפסי, דייט פפסי, ספרייט 7-אפ, ומיטה זה אותו דבר, קולה, דייט קולה, פפסי, דייט פפסי, ספרייט 7-אפ, ושימו לב שזה מאוד משונה, כי בדרך כלל במלונות האלה הם הולכים או עם פפסי או עם קולה, אבל פה זה סוויטות VIP, נותנים לך מבחר מלא, לקחתי דייט קולה, שזה המשקה הרגיל שלי, וירדתי לכנס, אוקיי? הכנס היה כל כך בכנס עצמו, ואז בארבע כשחזרתי לחדר נזכרתי שהיה עוד דייט קולה במקרר. אז פתחתי את המקרר, אבל עכשיו השורה התחתונה באמת הייתה אותו דבר, קולה, דייט קולה, פפסי, דייט פפסי, ספייס, ספייס, סבנאפ, אבל קומה עליונה היו שש דייט קולה. עכשיו איך הם עשו את זה? זה לא שמישהו נכנס לחדר, יש להם במיניבר סוויצ'ים שמאפשרים להם לדעת כל מוצר שנלקח מאותו מיניבר, סוויצ'ים של אור. וברגע שאני בחרתי דיאט קולה, במחשב של ההאוסקיפינג, של המחלקת תחזוקה, הופיע, יש לנו חדר דיאט קולה. פה. ותוך חמש דקות הגיע מישהו עם מגש שלם של שש דיאט קולות, הם לא מחליפים את המשקאות אחד אחד, הם מחליפים את המגש. בא עם שש דיאט קולות, הוציא את המגש הישן, נכניס מגש חדש, ועכשיו יש לי חדר עם הטמפרטורה שלי, ועם הלחות שלי, ועם האיוניזציה שלי, ועם הדיאט קולה שלי. אני מתכונן ללכת לישון מאחורי המיטה, תמונה ענקית. של תמונת רנסאנס כזה, איזו אישה חוזרת מהנחל עם כד של מים על הכתף, מסתכלת ליער ויש שם שני צבעים ככה מפחידים שמסתכלים עליה מהיער, לא מת על התמונות האלה, אבל זה חדר מלון, מה אכפת לי איזה תמונות יש בחדר מלון. אבל אני רואה בפינה של המסגרת כתוב משהו, אני מסתכל על זה, כתוב תחנה 43, okay? ערוץ 43. אני פותח את הערוץ בטלוויזיה 43, הם נותנים לך לבחור את התמונות. יש 15 תמונות שתלויות בחדר, במלון הזה, מופיעה דיאגרמה של החדר, אתה יכול לחוץ על כל תמונה, נותנים לך מאות אופציות של איזה תמונות אתה יכול לבחור. האופציה השלישית לתמונה מעל המיטה שלי הייתה ואן גוך, החמניות, שזו תמונה שאני מת עליה, לחצתי עליה, תשע בבוקר, למחרת בבוקר, אני חוזר מארוחת בוקר להחליף בגדים, בום, החמניות להיות לי על הקיר. עכשיו יש לי חדר עם הטמפרטורה שלי, עם הלחות שלי, עם האיוניזציה שלי, עם הדאט קולה שלי, ועם הוואן גוך שלי ת אז שנה אחרי זה, שהיה לי בחירה בין איזה מלון ללכת, לאיזה מלון לדעתכם הלכתי? אז אני כבר אגיד לכם, שנה אחרי זה הלכתי למלון של הכנס שבו הייתי, שזה לא היה בלאז'יו. וזה הנקודה שניסיתי להעביר קודם, גם אם אתם מייצרים שביעות רצון ללקוח, זה לא יגרום לאותו לקוח לחזור במאה אחוז תמיד אליכם. אבל באותה שנה, שנה אחרי זה, שנסעתי לנסיעה פרטית עם אשתי, הפעם שהיה לי בחירה אמיתית, שלא הייתי חייב ללכת למלון שבו נמצא הכנס, אז הלכנו לבלאז יו. ואנחנו עומדים בתור לעשות צ'קינג, ואני נותן את ה-ID שלי, אבל אם היא מסתכלת עליי, אפילו לא לוקחת את ה-ID, היא מסתכלת עליי ואומרת, ‫אה, ah, שלום פרופסור מעוז, תודה שבאת לפה שוב. אם לא אכפת לך, נתתי לך את אותו חדר שהיה לך בפעם הקודמת, אני מקווה שתהנה. אם אתה רוצה, אנחנו פשוט יכולים להשתמש, באותם פרטי אשראי שנתת קודם, אבל אם לא, אני צריכה לראות כרטיס אשראי חדש. בתוך שלוש דקות מצאתי את עצמי ‫עם אשתי במעלית בד עם עוד זוג, ואשתי אומרת, תראה, תראה, ואני רואה את הפס העליון במעלית, איפה שיש את המספרי קומות, ורד שם, Hello, Professor Marls, nice to have you with us again. ואשתי מסתכלת על הזוג הנוסף שיש אצלנו במעלית ואומרת להם, בעלי? וזה היה שווה את כל הנסיעה. ואנחנו מגיעים לחדר ואני אומר לה, ‫תשמעי, יהיה חם, אבל אני יודע איך לתקן את זה. ואנחנו פותחים את הדלת ואנחנו מותקפים באוויר קר, ממש כפור. ‫היא אומרת לי, מה חם? ‫כפו פה. אז אני נכנס לחדר, ‫פ 30 אחוזי לחות, 100 אחוזי איוניזציה, בידיים רועדות אני פותח את המיני בר, למצוא שש דיאט קולה במגע שלנו. בעצם מה הם עשו? הם השאירו את החדר ריק, שנה שלמה רק לחכות עד שאני אחזור. וכמובן שזה לא מה שהם עשו, אבל מחוויית הלקוח שלי זה בדיוק מה שקיבלתי. אני עזבתי את החדר שנה ושלושה חודשים לפני זה, בצורה מסוימת, חזרתי לחדר שנה ושלושה חודשים אחרי זה, וקיבלתי לא חדר גנרי, אלא את החדר שלי. האם יש איזשהו מלון אחר שאני אפילו אטרח לנסות אותו בווגע שאני נוסע בשנה הבאה? וזה מה שמייצר את הדביקות החיובית שדיברתי עליה קודם. להבין את הלקוח ברמה כזאת שאתה מייצר לו לא חדר בית מלון, אלא את החדר בבית מלון שלו, שהוא יודע במפורש, שהוא ילך לכל מלון אחר, הוא לא יקבל אותו, אלא הוא יכול לקבל את החוויה הזאת רק במקום הזה. דביקות שלילית או דביקות חיובית. זה בעצם הבחירה שעומדת בפני חברות, טווח קצר לעומת טווח ארוך. וכמובן שההמלצה שלי זה למצוא דרכים לאט לאט לעבור מהשלילי לכיוון החיובי. לא לעשות את זה מהפכה, לא לעשות את זה בבת אחת, אבל לאט לאט להעביר את זה מהנקודה הזאת. טיפ מעניין גם לעולם של העסקים, גם לעולם של הנישואים וגירושים. תודה רבה.